שלום לכם צופים יקרים, בשיחתנו היום אודות אור החיים הקדוש, רבנו חיים בן עטר, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעל הספר הנפלא אור החיים על התורה. והנה כידוע אור החיים הקדוש היה בעל חסד גדול. אומר שמעון הצדיק על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. גמילות חסדים זה עמוד העולם, אחד מהעמודים הנפלאים, אשרב אדם שיש לו חסד בליבו, אהבת חסד. אור החיים הקדוש, הבית שלו היה פתוח לכל נצרח, כל אדם עני, כל אדם שהיה זקוק, אם זה למאכל, אם זה לכל צורך אחר, הבית היה פתוח לכולם. ובעיקר בכל יום שישי היה שוחט רבנו חיים בן עטר עגל, ואותו היה מחלק לתלמידי חכמים עניים שאין להם מה לאכול. יום אחד, זה היום שישי, באותו שבוע העגלים וכל הבהמות שנשחטו, כולם היו טרפה. לא היה אפילו אחד מלבד העגל שהיה שוחט אור החיים הקדוש. היה עשיר אחד שלא יכל לסבול ליל שבת בלא בשר. הוא חייב לאכול בשר בהמה. אמרו לו, יש רק אחד אצל רבנו חיים בן עטר. הוא הגיע אליו, אמר לו, הרב, אם קור לי נתח אחד של בשר. אמר לו, אני לא יכול. כל הנתחים של הבשר של העגל מיועדים לתלמידי חכמים. כל אחד ואחד זה למשפחה מיוחדת. אמר לו, אני אשלם ככל אשר ישית עליי. תגיד לי רק איזה סכום. אמר לי, אני לא יכול. פתאום נכנס אחד מהתלמידי חכמים העניים שהיה מקבל כל יום שישי את מנתו, עם בגדים קצת מרופטים. איכשהו נכנס ישר, רבנו חיים בן עטר נתן לו את המנה שלו. ואז הסתכל עליו אותו עשיר בבוז, וביזה אותו ליד אור החיים הקדוש. תוך כדי שהוא מבזה אותו, אור החיים לא רצה להגיד שום דבר על מנת לא להתעמת עם אותו עשיר. אבל כתוב, צופים יקרים, שאדם שומע ביזיון תלמיד חכם חייב למחות. להגיד, איך אתה אומר דברים כאלה? אל תאמר דבר כזה. היות שהתלמיד חכם שמבזים אותו זה כמו שמבזים את התורה, וזה חמור ביותר. באותו לילה נגלו לאור החיים הקדוש בחלום ואמרו לו שהוא שמע ביזיון תלמיד חכם. לפי דרגתו, שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, לפי דרגתו הוא קיבל עונש של שנה בגלות. גלות זה לא דבר פשוט, הוא צריך לצאת מחוץ לביתו, בלא מזון, בלא כסף, בלא מאומה, רק חוץ מהתפילין שלו. וצריך לשעות בכל מקום לילה אחד בלבד. אם הוא ישן בלילה הזה בעיר או בשכונה זו, למחרת הוא צריך לעבור למקום אחר, כך במשך שנה, זה צער גדול. אור החיים הקדוש קיבל את הדבר באהבה, ידע שזה מה שיכול למחול לו את אותו אבון של שמיעת ביזוי תלמיד חכם ולא ענה. הוא יצא לדרך. והנה ברבות הימים הגיע פעם אחת לאיזה יער, ושם ישב על אבן אחת ופירש 42 פירושים על הפסוק בתורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי ותשמרו. 42 פירושים, ולאחר מכן נכנס לאותה עיר. איך שנכנס לאותה עיר, הגיע לבית הכנסת. באותם ימים אנשים היו מארחים עניים שאין להם מה לאכול ואיפה לשעות. היום, ברוך השם, זה לא כל כך חסר. היום העוני של האדם מתבטא בחובות. בעבר העוני היה כפשוטו בלחם. לא היה מאכל, לא היה אוכל לאכול. אנשים יכלו למות מרעב. והנה שעה רבנו חיים בן עטר באותו בית כנסת, אף אחד לא הכיר אותו. לא ידעו מי נמצא שם. ואז ראה אותו אדם אחד, אמר לו, שאל אותו אם הוא יכול לבוא להתאכסן אצלו, הוא מוכן לארח אותו, מה שנקרא הכנסת אורחים, כמו אברהם אבינו עליו השלום, שהיה לו אוהל, כתוב בתורה, והייתה אוהל בבאר שבע, אוהל אשל נטע שם בבאר שבע. מה זה אשל? א' זו אכילה, שין זה שתייה או שינה, ולמד זה לוויה, ללוות את האורח, או לינה. והנה, אברהם אבינו היה אוהל כך, האדם הזה גם כן אירח את אור החיים הקדוש. הוא שאל אותו אחר לסעודת ליל שבת, אם הוא רוצה לבוא איתו לשמוע את הרב הקדוש, היה רב באותה עיירה שהיה קדוש מאוד, והיה לו עלייה רוחנית במטיפת הדרכי, הכוונה יכל להגיע לגילויים גדולים. אמר, ודאי, אור החיים הקדוש, הוא לא ידע, המערך שלא ידע את מי הוא מערך, אם הוא ידע שהוא מערך תלמיד חכם, זה כמו מקריב קורבן, כמו לסבוח זבח לפני השם. אבל הוא לא ידע למה אור החיים הקדוש היה מסתיר את עצמו. הוא התלווה איתו לאותו רב. איך שהם יושבים שם,
התחיל הרב לפרש פירושים, זה היה בדיוק פרשת בחוקותיי, התחיל לפרש פירושים, 14 פירושים על הפסוק, אם בחוקת ראי תלכו, כל פירוש משהו אחר לגמרי, אוזן לא שמעתם פירושים, לא מהעולם הזה, אנשים נעמדו שם נדעמים, ולאחר שפירש את אותם 14 פירושים, אמר אותו רב קדוש, תדעו לכם שהפירושים האלה על ידי הקדוש התפרשו. מי זה הקדוש? הקדוש רבנו חיים בן עטר. איך ששמע את זה אור החיים הקדוש? זה הוא. הוא אמר, חיים בן עטר, חיים בן... הוא לא רצה לשמוע רבנו חיים בן עטר, לא רצה להתעדר בשום כבוד. חיים בן עטר, ישר אנשים גערו בו, אתה לא מתבייש. התיחו בו ככה הלוות, איך אתה ככה מדבר על אדם כזה גדול? אבל אמרו לו, תדע לך, רק מכלי כבוד השבת והכנסת האורחים, לא נעשה לך מאומה, אבל תדע לך, גם גערו במערך, איך אתה מביא אדם כזה? למחרת, אחר סעודת שחרית, שוב המערך הציע לאור החיים הקדוש להתלוות אליו, לשמוע עוד פעם את הרב, אבל אמר לו, הזהיר אותו, אל תאמר מילה, עשית לי אתמול בושות. הנה, וגם הוא התלווה אליו. לאחר ששמעו את דברי התורה, התחיל, פתח ב-14 פירושים נוספים, על הפסוק אם בחוקותיי תלכו, שגם אוזן לא שמעתם. ותוך כדי ואומר להם אותו רב, את הפירושים האלה שמעתי במטיפתא דרכיא, בישיבה של מעלה בשם הקדוש רבנו חיים בן עטר, שפירש עוד 14 פירושים. ישר רבנו חיים בן עטר עוד פעם יצא, ואמר, חיים בן עטר, לא רבנו חיים בן עטר. עוד פעם גערו בו, ורצו כבר לעשות בו משהו, אבל אמרו לו, תיזהר לך שוב. מזהירים פעם אחרונה, אל תדבר כך בכבוד רבנו חיים בן עטר בצורה כזו. ושוב גערו במערך, איך הבאת אותו שוב. והנה, לאחר סעודת הסעודה השלישית, אמר המערך שוב לרבנו חיים בן עטר, תדע לך, אני מבקש ממך שאל תעשה לי בושות, אל תעיר שום מילה. אמר לו, בסדר. ושום הגיעו שם לשמוע את הרבי. והרבי שוב פותח בדברי תורה ומפרש עוד 14 פירושים על הפסוק אם בחוקותיי תלכו שאוזן לא שמעתם ואנשים נדעמים עמומים מחמת הדברים הסודיים הנפלאים והנה אומר להם הרב תדעו לכם שגם את זה שמעתי במטיפתא דרכיא זה בישיבה של מעלה והכל בשם הקדוש רבנו חיים בן עטר שהוא פירש את הפירושים הללו ישר שוב פעם אור החיים הקדוש קם ואמר חיים בן עטר הוא לא יכל לסבול ככה שמפהרים אותו בתואר קדוש ורבנו חיים בן עטר לא יכל לסבול את הדבר הזה ישר אמרו לו עד כאן זהו פעם אחרונה תפסו אותו והשליחו אותו לתוך תא סגור כמו לכלא עד צאת השבת ולמה רבנו חיים בן עטר לא רצה? הוא לא רצה להתעדר באותו כבוד. וכידוע, מי שיפתח את הספר הקדוש, אור החיים הקדוש, בפרשת בחוקותיי, הוא ימצא לפסוק הראשון, אם בחוקותיי תלך ועוד מצוותיי תשמרו, 42 פירושים של אור החיים הקדוש. באחת השיחות, סיפרנו על אחד הפירושים הנפלאים. והנה, צופים יקרים, אור החיים הקדוש נמצא באותו תא סגור, עם כל הגלות הזאת גם השליחו אותו לכלא בצער גדול. והנה הגיע צאת השבת, והתחילו קולות וברקים בעולם, רעש גדול, משהו שלא היה מעולם. ישר פנו לרב, רבי, תגיד לנו מה קרה, למה זה ככה, בפחד גדול. אותו רב עשה שאלת חלום וגילו לו מהשמיים, שאת מי שהוא קלה זה בעצם רבנו חיים בן עטר, אור החיים הקדוש. הוא נדעם, ישר רץ לשם, פתח את הדלת, ביקש סליחה גדולה מאוד, לא ידענו שרבנו הקדוש נמצא כאן. הוא הוציא אותו החוצה וביקשו שרבנו חיים בן עטר יעשה את ההבדלה. ומשום מה? משום ששם, אחר 120 שנה, באותו מקום שנקרא גיהנום, לא נותנים לפתוח אותו לימות החול עד שרבנו חיים בן עטר לא עושה כאן הבדלה בעולם הזה. רק אחר שהוא עושה את ההבדלה, אז נפתח אותו שער של הגיהנום להכניס את כל מי שצריך להיכנס שם. ועד שהוא לא עושה את ההבדלה רבנו חיים בן עטר אין את הרשות. ולכן כשהוא היה קלו שם, אותו שר שם, השר רעש גדול רצו להחריב את העולם. עד שרבנו חיים בן עטר לא יעשה את ההבדלה. הוא עשה את ההבדלה והעולם נח מזעפו. נח מאותו זעף שהיה בעולם. והנה ישר אמר לו אותו רב, רבנו תדע לך שגילו לי, שהעלבה הזאת שנעלבת, הצער הזאת שהצטערת, מחלו לך על כל השנה של הגלות. אתה יכול לחזור לביתך. וכך היה. והנה צופים יקרים, ההבדלה של אור החיים הקדוש זה לא דבר פשוט. בכלל מצוות ההבדלה, כתוב, המבדיל בין קודש לחול. כל יהודי, כל בת ישראל שזוכים לשמור שבת, איזה דבר נשגב זו השבת.
התורה אומרת, שמור את יום השבת לקדשו. זכור את יום השבת לקדשו. זה נקרא, נכתב אפילו בעשרת הדיברות. 12 פעמים כתוב בתורה, 12 פעם על מצוות השבת. השבת היקרה, השבת האהובה, שאדם שזוכה לשאוב קצת מהשבת לחיים שלו, תדעו לכם, זה לא אדם רגיל. אדם שזוכה לנוח בשבת מנוחה גופנית ומנוחה נפשית, ולמה אני אומר נפשית? היות שכשהוא שומר שבת, זה מנוחה לנפש, לנשמה. זה לא אותו אדם. שניים עובדים במפעל. זה שומר שבת, השני לא. זה ששומר שבת, הוא קיבל מנוחה נפשית למשך כל השבוע. השני, אין לו את המנוחה, אפילו שהוא נח מנוחה גופנית, אבל כל הזמן שהוא לא נח את המנוחה הגשמית והנפשית, עדיין זה לא אותו דבר. משה רבנו עליו השלום, שזכה להנחיל תורה לעם ישראל, הוא בחר את יום השבת. והנה, בכל מוצאי שבת צריכים לעשות את מצוות ההבדלה. איך היא נעשית? יש שם ראשי תיבות יבנה. יבנה, י' זה יין, ב' זה בסמים, נ' זה נר, וה' זו הבדלה. יש בתוך ההבדלה הזאת, צופים יקרים, סגולות רבות. מי שיש לו סידור בבית, סידור תפילה, הוא יכול לפתוח בשער הראשון, לראות את הפרטים שם, איפה נמצא מצוות ההבדלה. הוא פותח בהבדלה, ושם הוא יכול לראות נוסח, הנוסח הזה נמצא בדברי הפוסקים, והוא מתחיל במילים הללו, ומומלץ מאוד להצלחה להגיד את הנוסח הזה לפני ההבדלה. התחיל את ההתחלה של הנוסח, וכל אחד יכול לראות את זה בביתו. אלוהינו ואלוהי אבותינו. בסימן טוב ובמזל טוב, אחל עלינו את ששת ימי המעשה הבאים לקראתנו לשלום, חסוכים מכל חטא ופשע, ומנקום מכל עוון ואשמה ורשע, ואז מבקשים, תיתן לנו כך, וכל היועץ, ונאמר לאחר מכן, ונאמר, עוצו עוצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי אימנו אל, ובטח לנו השם אלוהינו בזה השבוע, בכל שבוע ושבוע. מי שנמצא מסביב צריך להגיד אמן על הברכות הללו. ואז, זה טוב שיגיד, שערי אורה, ואז אומרים אמן. שערי ברכה, אומרים אמן. שערי גילה, אומרים אמן. הדבר הזה מובא בטור לפני כ-700 שנה. ומי שזוכה להגיד את הנוסח הזה לפני ההבדלה, זו סגולה להצלחת השבוע. כדאי ומולץ מאוד. לאחר מכן יש עוד סגולה נפלאה. זה לא חובה, מה שחובה זה ההבדלה שתכף נעמוד על הדברים. אבל זה סגולה נפלאה גם כן בשם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. אקריא לכם את הסגולה הזאת. נמצאה בכתבי הקודש של הרב הקדוש רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, מחבר ספר קדושת לוי, ואומר, זה לשונו של הרב הקדוש. שיאמרו האנשים נשים וטף בקשה זו בכל מוצאי שבת קודם הבדלה 3 פעמים, ובטוח אני שיצליחו בוודאי אם ירצה השם. יצליחו בוודאי. מה הנוסח? אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, שמור והצל את עמך ישראל אהובך מכל רע, למען שם תהילתך. הנה שבת קודש אהובה עוברת, והיא רצון לפניך שיעבר עלינו השבוע הבא לאמונה שלמה, לאמונת חכמים, לאהבת חברים, לדבקות הבורא ברוך הוא, להאמין ב-13 עיקרים שלך ובגאולה קרובה במהרה בימינו, ובתחיית המתים בועת משה רבנו עליו השלום. ואז אומרים, ריבונו של עולם, אתה נותן ליעף כוח, תן כוח גם לילדיך ורחומיך היהודים, להלל שמך ולעבוד אותך לבדיך. והשבוע הבא יבוא עלינו לבריאות ולמזל, ולהצלחה ולברכה ולחסד ולבני חיי ומזונה, לנו לכל ישראל, ואמרו אמן. את הנוסח הזה אומרים 3 פעמים, לפני הבדלה. אומר הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, אחד מגדולי ישראל, מובטח, בטוח שיצליחו אם ירצה השם. כדאי מאוד מומלץ להגיד את הנוסח, איפה זה ניצא? ברוב הסידורים, בעם ישראל, ניגשים לחנות ספרים תורנית, מבקשים סידור תפילה. שם, בהתחלה של הסידור, רוב הסידורים נותנים את הנוסח הזה שהקראתי, של אלוקנו ואלוקי אבותינו בסימן טוב, וגם את הנוסח של התפילה להצלחה של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. לאחר מכן ניגשים להבדלה. בהבדלה צריכים כוס של יין, או מיץ ענבים תירוש, שאפשר לעשות עליו הבדלה, וצריכים בסמים, וצריכים נר להבדלה, וצריכים את הנוסח, להגיד את הנוסח. ואז כשאדם מתחיל את הנוסח ההבדלה, הוא מברך על הברכה הראשונה, את הברכה הראשונה מהיבנה, זה על היין,
ומברך בורא פרי הגפן. לאחר מכן על הבשמים, אם זה עצי בשמים, בורא עצי בשמים. אם זה עשבי, בורא עשבי בשמים. ואם הוא לא יודע, אומר מיני בשמים. לאחר מכן על הנר הוא מברך ועושה כך ביד. הוא מכופף את האגודל, וארבעה אצבעות עוטפים את האגודל, הוא מסתכל על כף היד כאן, הוא מסתכל על קצות הציפורניים שלו. ואז הוא מסתכל כנגד האש, לראות את הציפורניים ואת הכף. יש כאן, אומרים המקובלים, יש כאן סימן. בכף היד של האדם, כשהוא מקופף בצורה כזאת, שאם הוא יראה אותה בשיקוף של האש, זה סימן להצלחה לו. אז הוא מסתכל על קצות הציפורניים, למה הציפורניים? כשם שציפורן גודלת, כך יזכה בעזרת השם לצמיחה באותו שבוע, להצלחה באותו שבוע. ואז הוא מסתכל בצורה כזאת, מברך על מאורי האש. בסוף, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, השומעים לא צריכים לענות, לא צריך לדבר שום דבר, רק לענות את האמן. ואז הוא אומר את מצוות ההבדלה. גם איש וגם אישה צריכים להגיד מצוות ההבדלה, והם זוכים מאוד להגיד בכל מוצאי שבת, הצלחה גדולה מאוד נעשית על ידי כך. אשרה ואשרי חלקו הזוכה לכך. והנה גם רבנו חיים בן עטר, זכה גם כן להכנסת אורחים גדולה ביותר. הוא לא יכל להימצא במצב כזה אצלו, אצל רבנו חיים בן עטר בליל הסדר, כתוב, כל דכפין יתה ויפסח, כל דצריך יתה ויכול. מי שצריך לפסוח על הפסח, יבוא, מי שצריך לאכול, כל מי שנצרח, יבוא לאכול. רבנו חיים בן עטר היה רצה מאוד תמיד להריח בליל הסדר שיהיה לו אורח. שנה אחת, כבר כמה ימים הוא מנסה להתר מישהו שיתארח אצלו לליל הסדר ולא מצא. שלח את התלמיד שלו לחפש בחוצות איפה שימצא, לא מצא, אמר לו רבנו, אין אף אחד. ערב ליל הסדר, ערב פסח, זה יום מאוד עמוס, זה יום טוב לעם ישראל. הוא ביקש שוב רבנו אור החיים הקדוש מאחד התלמידים שיעשה השתדלות גדולה למסור לו אורח לליל הסדר. הלך אותו תלמיד, אמר לו רבנו, אין, אבל אני אעשה עוד פעם השתדלות. הלך ועבר ליד בית הקברות, והנה מה הוא רואה? הוא רואה בבית הקברות יהודי אחד עומד שם ובוכה, בוכה ליד הקברים, בוכה, בכי עם דמעות, כל הגוף שלו רועד, בוכה. אמר לו, רבי, למה אתה בוכה? למה ככה? אבל תעזוב אותי, אף אחד לא יעזור, לא יכול לעזור. למה, תרגע, מה עשה אותו תלמיד? רץ לרבנו אור החיים הקדוש, סיפר לו את זה. ישר רבנו אור החיים הקדוש הגיע לבית הקברות, הוא רואה את היהודי הזה בוכה בין הקברים. דרך אגב, חז"ל מספרים במסכת בבא מציע, בתלמוד הבבלי, שפעם אחת היה רבא בר רב אונא, אחד מחכמי ישראל, הגיע לבית קברות של גויים. את מי הוא רואה שם? את אליהו הנביא. היה לו גילוי אליהו. הוא שואל אותו, את אליהו הנביא, ולא כהן אתה? הרי כתוב שפנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, הוא אליהו הנביא. לעתיד נהיה אליהו הנביא. אמר לו, לא כהן אתה? הרי אתה מיוחס לאהרון הכהן. וכהן אסור להיות בבית הקברות, אומר לו אליהו הנביא. ודרך אגב, מה עושה אליהו הנביא בבית הקברות? היה שם אחד, גוי אחד מחסידי אומות העולם שעזר לעם ישראל, והגיע אליהו הנביא לתת לו את שכרו על כך. לכן הוא היה שם. אמר אליהו הנביא לרבא בר רב אונא, מה, לא למדת סדר טהרות? הרי יש לנו שישה סדרי משנה, אחד מהם זה טהרות. אמר לו, לא. אמר לו, כתוב, רבי שמעון בר יוחאי אומר, קברי עובדי כוכבים לא מטמאים, רק בנגיעה, אבל להיות בסביבה שלהם לא מטמא. אבל אם נוגעים בקבר, זה מטמא. אמר לו, לא למדתי. מה עשה? שאל אותו, למה לא למדת? אמר לו, דחיקה אנא, אני דחוק לכסף, יש לי עוני גדול, אין לי זמן ללמוד כמו שצריך. אמר לו, אליהו הנביא, תן לי את היד שלך. רבא בר רב אונא תפס את היד של אליהו הנביא, ובן רגע הביא אותו לגן עדן תחתון. הוא רואה שם עצים פלאיים, עץ פלא כזה עם ריח מיוחד. מה הוא עשה? הוא לקח את הגלימה שלו והתחיל להסוף את העלים שלה, של, הריח, של העץ הזה, של גן עדן, ריח מופלא שאין כמוהו בעולם הזה. הוא אסף, פתאום הוא שומע איזה בת קול שיוצאת בגן עדן, שומע רבא רב אונא, שומע את הבת קול, אומרת, רבא בר רב אונא מפסיד את העולם הבא שלו. הוא לוקח מהעולם, מה הוא עשה? הוא שמע את זה, לקח את הגלימה וניער אותה, לא רצה להפסיד שום דבר, ישר ירד לעולם הזה. תוך כדי שהוא הולך, הוא שם לב שאנשים מעריכים אותו. מה קרה? העלים האלה שנגעו בבגד שלו, נקלט הריח בבגד. הוא הגיע לבית, לקח דוד של מים, שם אותו על האש, לקח את הגלימה שלו, בישל אותו בתוך הדוד, ואז בישל את הגלימה הזו, יצא לו תמצית של בוסם גן עדן. הלך ומחר את כל הבוסם הזה ב-12 אלף דינרי זהב, אבל לא רצה ליהנות מהכסף, חילק את זה לחתנים שלו.
כך היה. והנה אותו אדם עומד בבית הקברות ובוכה, ובא אור החיים הקדוש שאל אותו, רבי יהודי, למה אתה בוכה? מה קרה? אמר לו, אף אחד לא יכול. אמר לו, תגיד, אולי אני אעזור לך. הוא ראה את ככה את אור החיים הקדוש, גבה קומה, אדרת פנים. אמר, אולי? אמר לו, רבי, תדע לך, אני כבר 10 שנים יצאתי מעבר למדידת הים, ללכת לעבוד, להביא כסף הביתה. ועבדתי מפרוטה לפרוטה, בארנק שלי היה סך כסף. ותוך כדי שהייתי בספינה, הגיע גל גדול, והייתי על הסיפון, והגל הגזה, מרוב שהיה ככה, הטריד את כל הספינה, הרעיד אותה, נפל לי הארנק מהיד, ונפל למצולות הים, ואין לי מה לעשות, עד אני בא, איך אני אבוא הביתה אחר 10 שנים? מה אני אגיד לאשתי? ועוד גם כן, ביקשו ממני, אותה מדינה, שאני אתן סך כסף לאיזו משפחה ענייה, זה גם היה בארנק, מה אני אעשה? אני לא יודע מה לעשות. אמר לו, תירגע, בוא איתי. אמר לו, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא יכול להביא לך את כל מה שאתה צריך? אמר, אני מאמין. עכשיו בוא איתי. הגיע לשפת הים, מה עשה אור החיים הקדוש? אמר לאותו יהודי, תקשיב, תכף הים יוציא את כל האוצרות שעבדו בתוכו. אל תיגע בשום דבר מלבד הארנק שלך. ישר השביע את שר הים, אור החיים הקדוש, ותוך כדי הגיע גל אחד והציא אוצרות מכל טוב שהיה בתוך המים. מסתכל, מנסה לזהות, עד שראה את הנה הארנק שלי. הוא לקח את הארנק, איך שלקח את הארנק, הגיע הגל וסחף את הכל חזרה לתוך הים. אמר לו אור החיים הקדוש, הנה, זה הארנק שלך. בא להודות לו, אמר תודה לקדוש ברוך הוא. אבל אני מבקש ממך דבר אחד כהכרת הטוב, להשתדלות. תבוא לסעוד אצלי בליל הסדר. אמר לו, רבנו, עכשיו כבר מאוכל לחזור הביתה, אין לי במילה איפה להיות, אני מוכן. ואז זכר רבנו אור החיים הקדוש לאותו אורח שיסעד אצלו בליל הסדר. תראו לכם, צופים יקרים, אשרי מי שזוכה, שיהיה לו את הכרך הזה של אור החיים הקדוש על התורה, עד כדי כך שפיירו את הספר הקדוש הזה, שההשפעה שלו זה כמו הזוהר הקדוש. זה ספר שמאוד מקדש את האדם הלומד בו. יש בו פירושים נפלאים על הפרשיות השבוע, כל שבת אדם פותח את הספר הזה, מסתכל איזה פסוק עם הביאור של אור החיים הקדוש, אשרי ואשרי חלקו. זכותו יגן על כלל ישראל, שיהיה לכם בשורות טובות.